אז יצאו מאות אלפי אזרחים לרחובות במחאה על זיופים. עכשיו לפרשת סרטון עבירות המין, לכאורה, עדיין צריך להגיד, של שחקן ביתר ירושלים אנטוני ורן וחבריו. אחרי הביקורת הציבורית ושתיקת ראשי הקבוצה וההתאחדות לכדורגל והמשחק בשבת, חברת הכנסת מרב מיכאלי הגישה היום תלונה רשמית במשטרה, כמו הסוג המרכזי הסיוע לנפגעות ונפגעי עבירות מין, ועוד אישה, אישה נוספת. הנה דברים שאומרת מיכאלי הערב לדוב גלהר בתוכנית ערב ערב. זה הדהים אותי שחמישה ימים הסרטון הזה מסתובב, מפורסם, ידוע, מדובר אודותיו בתקשורת בכל מקום, והמשטרה שמחויבת בחוק לחקור פשע שהיא יודעת שהתרחש, ועל פניו יש פה ראויה, ראיה מצולמת למשהו שלפחות יש חשד כבד שהוא אונס קבוצתי, לא תרחה לעשות את זה. לכן הלכתי והגשתי הבוקר תלונה במשטרה, לא משום סיבה אחרת. אז הדבר הכי חשוב הוא שהיא פתחה בחקירה. כן, ועכשיו שנפתחה חקירה, כלומר עוברים מבדיקה לחקירה פלילית, בחשד לעבירות מין, אפשר להניח שגם השחקן וחבריו יוזמנו לחקירה. ורד פלמן כתבת לענייני הטרדות מיניות, כאן שוחחה עם סביבתו הקרובה של אחד הכדורגלנים בסרטון, שדוחים את החשדות נגדם. אמו של אחד השחקנים גם אמרה, אנחנו לא מפחדים מחקירה פלילית. ודברים שלא יצאו מהקשרם, ואני לא רוצה להגיד, אין לי תגובה, אין לי תגובה. אתם חוששים מהחקירה? ממש, ממש לא. ממש, ממש לא. ואני יכולה להיות לך שלמה, אני עם הבן שלי, אני יודעת מי זה הבן שלי, ואני יודעת באמת מה היה, אבל אני ממש לא רוצה להגיד כרגע, ואנחנו לא חוששים משום חקירה. לגמרי לא. נמשיך לסכנה בבתי החולים. לפני שש שנים בדיוק מצאה קטי דור, ראש תחום הבריאות כאן, דוח סודי של משרד הבריאות עם נתונים על החיידקים העמידים והמדבקים בבתי החולים. הנה קטע מהתחקיר שלה ששודר בזמנו ביומן. איך את רואה את המצב שלנו?